איך מזהים פרווה בריאה? הדבר הראשון שרואים אפילו בלי לגעת, רואים מרחוק שהפרווה היא מבריקה. רואים שיש לו סוג של ברק כזה, וזה מעיד על זה שהפרווה היא איכותית וטובה. זה גם מעיד הרבה פעמים שהמזון הוא מזון איכותי שהכלב אוכל, אז זה דבר ראשון. בליטוף, אתה לא רוצה שתהיה שומניות במגע, אתה רוצה שיהיה מגע רך ונעים בלי שומניות יתר, מהראש ועד קצה הזנב. כמובן להימנע מקסקסים, לבדוק שאין קסקסים על הגוף. היעדר קסקסים זה סימן טוב לפרווה איכותית. מוצרים של דרמה פרוטק נועדו בעצם לכמה מצבים. הם נועדו לשפר את איכות הפרווה, לשפר את הגנת העור מפני א', טפילים, ב', חיידקים, ג', אלרגנים. התכשירים האלה מיועדים לכלבים שסובלים מקסקסים, מריח רע, מגרד, משומניות יתר, ככה שיש למוצרים האלה הרבה אינדיקציות לשימוש, ומה שנוח בהם שהם גם באים בצורה של תרסיס וגם בצורה של ספוט-און או של אמפולות, שמאוד מאוד נוח להשתמש. בדרך כלל מתחילים בתדירות יותר גבוהה, משהו כמו 2-3 בשבוע, ולאט לאט ובהדרגה יורדים 2 בחודש ואפילו פעם בחודש. מוצרים מדהימים, עושים את העבודה. יש גבול. הנה, רואה מה הכלב אוהב. הוא מבקש, תנו לי דרמה. דרמה, פרוטק, פליז. אוי, טוב.